שלום לכולם, שמי יואב ניסנבאום, מנהל השיווק של האיגוד הישראלי לשחמט. היום נפתח במוסקבה דו-קרב על אליפות העולם בין וישי אננט שסירק בכלים הלבנים לבין בוריס קלבנט שסירק כמובן בכלים השחורים. את המשחק אנחנו נשדר בכל יום החל מהשעה 10, את הפרשנויות שלו, את הטעויות שהיו במשחק. היום סיירנו במספר מועדונים ששידרו את המשחק, שכן זה היה סוג של יום חג. נראה את הביקור שלנו במועדון קריית אונו, בגני תקווה, שחמט לכל, שניהלו את זה בניהולו של ליאור אייזנברג, ניתח ארז הרשקוביץ, האמן ארז הרשקוביץ, וכן נחזור לקריית אונו, נראה את הניתוחים של איך ניתחו את זה אלון גרינפלד וטל חיימוביץ', וכמובן נסיים בניתוח של פרשננו הרשמי של איגוד השחמט, רב אמן רם סופר. נמצאים עכשיו באולם מופת בקריית אונו, עוד מספר דקות הולך להתחיל אירוע של הקרנת המשחק הראשון באליפות העולם, גלפנד אננד, ואיתנו רב אומן אלון גרינפלד, קפטן נבחרת ישראל בשחמט. אלון, אננד משחק היום בלבן, מה אתה מצפה מהמשחק היום, איך אתה מעריך את הסיכויים? קשה לדעת מה היה היום אפילו לגבי המסע הראשון, זו שאלה פתוחה. אני מצפה, או חושב שאנן צריך לנקוט באסטרטגיה בדוקרף של לשחק גם A4 וגם D4, לנצל את היתרון המובנה שלו ברפרטואר הפתיחות, כך שגלפנד והצוות שלו יצטרכו להתפרס. לא יודע אם מה הוא יחליט להתחיל היום, יותר זהיר עם D4 או עם A4, קשה לדעת, הוא גם צריך לבחון את ההכנה של גלפנד, איזה פתיחות הוא הכין. אני מצפה שהיום יהיה משחק של גישושים, אבל אם אחד הצדדים יקלע למערב או להכנה של היריב, אז כמובן השחקן השני לא יוותר וינסה לנצל את זה עד תום. אוקיי. בוריס גלפנד וחלק מהחברים של הצוות שלו, בעצם שחקני נבחרת ישראל, שאתה היית בקשר קרוב איתם באולימפיאדת השחמט ובאליפויות, אז מההיכרות שלך איתם, מה אתה מצפה מהם היום? אני חושב שבוריס שחקן מאוד מאוד מנוסה, כמובן שהדוקרב הזה יהיה שונה מכל מה שהיה בעבר, הוא מבין את זה, הוא התכונן שונה, כל למעשה זה מסעת חייו הדוקרב הזה, ואני חושב שגם למנוע הכנה מהננד הוא ישחק שונה, כך שקשה להשליך מעבר לגבי היום. אני חושב שגם מבחינת הפתיחות יכול מאוד להיות שהוא יכין פתיחה חדשה לגמרי, למשל על A4 יכול להיות שמשהו סולידי כמו ספרדית, כדי לא להיקלע לכל ההכנות האפשריות בפטרוב. מקריית אונו הגענו לגני תקווה הסמוכה, וגם כאן יש אירוע לכבוד הדוקרב גלפנד אננד, ואיתנו מארגן השחמט בגני תקווה, ליאור אייזנברג, מנהל מועדון שחמט לכל. אתה יכול לספר לנו קצת על שחמט לכל? מה זה בדיוק? שחמט לכל הוא מועדון רשום באיגוד, והוא למעשה רשת של בתי ספר לשחמט, שפועלים בהרבה מקומות, ומפעילים למעשה פעילות שחמט כמו כל מועדון, אם זה תחרויות, ליגות, מארחים אליפויות ארציות, יש פעילות הדרכה ענפה למאות ילדים, והרבה מאוד ילדים מצטיינים גם מגיעים להישגים וזכייה באליפויות ישראל. תעל הדוקרה בין גלפנד לאנן, יש לגלפנד סיכוי לנצח? אני אומר שיש לו הרבה סיכויים, ואני בטוח שהוא שחקן טוב, למרות שלא ראיתי כל כך את המשחקים שלו, אבל אני בטוח שהוא יצליח. שלום רם. שלום. נו, היום היה טקו במשחק הראשון, זה טוב לנו או רע לנו? טקו בשחור נגד אלוף העולם, אחרי שעשה להתחנה תיאורטית מאוד מעניינת, זה בהחלט תוצאה טובה, גלפנד מצא מסעים מאוד חזקים על הלוח, נטרה לגמרי את ההכנה של אננד, אפילו השיג יתרון קטן, והעמדה הייתה שווה בערך, הציע טקו, ועכשיו המשחק השני הוא למעשה עם יתרון הלבן, ככה שזה בהחלט הצלחה להתחלה. המשחק הראשון, בדוקר לאליפות העולם, D4. הרבה ספקולציה לפני התחלת המשחקים, D4 או A4, בסופו של דבר, לפני 4 שנים אננד ניצח את קרמניק עם D4, לפני 2 שנים הוא ניצח את הפועל עם D4, אז הוא ממשיך לשחק את מה שמצליח לו.
גלפנד עונה פרש וב-6, ג' 4, ובעמדה הזאת, לפי המשחקים של גלפנד בעבר, היינו אולי מצפים למסע ה-6, אבל פה שוחק ז' 6, זה הטקטיקה של הדוקרב, להפתיע את היריב בפתיחות שהוא לא מצפה אליהם, כדי לעקוף את ההכנות שלו. פרש ג' 3, ד' 5. הגנת גרינפלד, פתיחה שחלק מהעוזרים של גלפנד, כמו מקסים רודשטיין, מיכאל רויז, משחקים אותה כל הזמן, ומן הסתם עבדו על זה קשה מאוד בחצי שנה שלפני הדוקרב. ועכשיו נראה מה אננד הכין לזה. כמובן שאננד לא בא בידיים ריקות לדוקרב, עשה הכנה, והוא בחר בווריאנט מאוד מעניין, שהמטרה הייתה פשוט להפתיע את גלפנד ולגרום לו לחשוב בעמדה שהוא לא התכונן אליה. אז פרש וב-3, רד ז' 7, ג' מכה ד' 5, פרש מכה ד' 5, ה' 4, פרש מכה ג' 3, ב' מכה ג' 3 וג' 5. עד כאן זה מסעים תיאורטיים לגמרי, פה מסע מקובל זה למשל צריח בית אחד, מסע שגלפנד שיחק בעצמו פעמים רבות בלבן, לכן קשה להניח שאננד יחשוב שככה יוכל לנצח אותו, ואננד בחר דווקא במסע רץ בית חמש שח, שלפי התיאוריה לא נחשב חזק במיוחד, גלפנד ענה לפי התיאוריה פרש ג' 6, ועכשיו כמעט בכל המשחקים שהגיעו לעמדה זו, הלבן עשה הצרחה, אבל הוא לא משיג שום יתרון אחרי הצרחה, רץ אי שלוש ורץ זין ארבע, ובעמדה הזאת התיאוריה מצביעה על שוויון מוחלט, כמובן שזה לא מה שאנן דחין. אחרי רץ בית חמש פרש ג' שש, הוא שיחק מסע שנראה מאוד נועז, אבל כמובן נותח היטב בבית עם המחשב שלו ד' חמש. ובמבט ראשון המסע הזה מפקיר את ג' 3 בשח, שזה גם מזלג על המלך והצריח, אבל לא טוב לשחור לקחת שם. לדוגמה, רץ מכה ג' 3, רץ ד' 2, פה כבר יש יתרון ללבן, ואם השחור מנסה לקחת את הצריח, אז עכשיו יבוא ד' מכה ג' 6, מאיים גם על הרץ וגם מיומים כמו ג' 7, ג' מכה ב' 7, והשחור פשוט מפסיד פה. אז זה המלכודת הראשונה. אף אחד לא מצפה שגלפנד ייפול בזה. ולמעשה לשחור יש בחירה בין שני מסעים סבירים פה, א' 6 ומלכה א' 5. א' 6 נראה מסע הגיוני כדי לשבור את הריתוק על הפרש, אבל אחרי זה הלבן כנראה תכנן רץ א' 2, ועכשיו אם רץ מכה ג' 3 שח, רץ ד' 2, רץ מכה צריח, מלכה מכה צריח, השחור חייב לשחק פרש ד' 4, הלבן לוקח שם, ופה נוצרת עמדה מאוד מעניינת, הלבן הפסיד טיב, אבל השחור נשאר בלי הרץ החשוב בזין 7, יש לו הרבה חולשות, יש לו בעיות עם המלך, ולא כל כך קל לשחק את העמדה הזאת בשחור. מן הסתם, אננד היה מוכן להתמודד בעמדה הזאת, אז גלפנד לא נכנס לזה, בואו נחזור לעמדה אחרי ד' 5. גלפנד שיחק, מלכה א' 5. מנטרל את האיום ד' מכה ג' 6 בגלל מלכה מכה ב' 5, והלבן חייב לשחק צריח ב' 1. ורק עכשיו גלפנד עשה א' 6. וההבדל הוא שאם עכשיו הלבן עושה רץ א' 2, אז רץ מכה ג' 3, רץ ד' 2, ועכשיו הרץ בג' 3 כבר מוגן על ידי המלכה, אז השחור פשוט יכול לשחק פרש ד' 4, והוא נשאר עם רגלי יותר, הלבן אולי יש קצת פיצוי לרגלי, אבל לכל היותר במקרה הטוב זה יספיק לו לתיקו. לכן בעמדה הזאת, אננד לא שיחק רץ ה-2, אלא לקח בג' 6,
רץ מכה ג' 6, ב' מכה ג' 6 והצרכה. עכשיו הגענו לקטע מאוד מעניין של המשחק. אני מתאר לעצמי שהעמדה הזאת הוכנה על ידי אננד בבית, אבל גלפנד, שבעבר לא הרבה לשחק את הגנת גרינפלד, קרוב לוודאי שלא ניתח לעומק את הווריאנט הצדדי הזה, והיה צריך פה למצוא את הדרך שלו על הלוח, והעמדה הזאת היא די מטעה, אפשר להגיד. זה נראה שלשחור יש יתרון לטווח ארוך של זוג הרצים, וכל מה שהוא צריך לעשות זה לדאוג לביטחון של המלך שלו, אז שחקנים רבים היו רוצים בעמדה הזאת לעשות מסע שנראה בטוח, כמו הצרכה קטנה. אמנם אפשר פה לקחת כל מיני חיילים בג' 3 וא' 2, אבל זה נראה די מסוכן. והמסע המתבקש הזה כביכול הצרכה קטנה, הוא לא מסע טוב. כי הלבן משחק ד' מכה ג' 6, ומסתבר שהרגלי הזה בג' 6, השחור לא יכול ללכוד אותו, והוא הופך לרגלי מאוד מסוכן. לדוגמה, אם מלכה ג' 7, אז מלכה ד' 5, והלבן זוכה גם ברגלי ב' 5, ומקבל יתרון גדול. ואם השחור מנסה למנוע את זה עם רץ אי 6, אז הלבן משחק רץ וו 4, שהתוכנית היא פשוט לקדם את החייל לג' 7, ואחרי זה להיכנס עם הצריח לב' 8, והחייל הזה נהיה מאוד מסוכן, וככל הנראה שהשחור פה בעמדה די קשה. אז זה העמדה שאננד רצה לקבל אותה, בהנחה שגלפנד יחשוש מהווריאנטים המסובכים וינסה לשחק על בטוח עם הצרכה. אבל בוריס גלפנד, שחשב פה די הרבה על הלוח, הצליח להתעמק בעמדה ומצא כנראה את ההמשך היחידי שמנטרל את היוזמה של הלבן ומשיג פה שוויון, שזה מלכה מכה א' 2. לוקח חייל, שזה כמובן לטווח ארוך יתרון מאוד חשוב לשחור, לא רק חייל יותר, שיש לו גם חייל חופשי בטור א', זה מאוד יעזור לו בסיום. מצד שני, זה נותן ללבן קצת סיכויי התקפה, שבמסעים הבאים גלפנד יהיה חייב לשחק מאוד מדויק כדי לנטרל אותם. עכשיו אננד שיחק צריח ב' 2. יש פה מסע מפתה נוסף, רץ ז' 5, לכאורה מונע את הצרכת השחור בגלל האיום על ה-7, אבל נראה לי שהמסע הזה לא מספיק טוב, שחור יכול לקחת בדלת 5, אי מכה דלת, חט 6, רץ חט 4, זין 5, רץ זין 3 והצרכה, ושחור הגיע להצרכה, יש לו גם רגלי יותר וגם זוג רצים, אוקיי, יש כמה חולשות אצל השחור, לבן יש משחק נגד, אבל בסיכום הכולל, מי ששואף פה לניצחון זה רק השחור ולא הלבן, אננד לא הלך על זה, שיחק צריח ב' 2, הרעיון פשוט להרוויח זמן על המלכה, ובמסע הבא לעשות משהו עם רגלי ד' או לקחת בג' 6, או אולי אפילו להתקדם ד' 6, ולנסות להתקיף ישירות את המלך השחור. ופה היה רגע מאוד חשוב, כי מבחינה אופטית המסע המתבקש הוא כביכול מלכה ג' 4, אבל אם שחור היה עושה את זה, אז היה בד' 6, וללבן התקפה מאוד חזקה. לדוגמה, אם גלפנד משחק, כמו שתכף נראה שהיה במשחק, צריח א' 7 ורד ז' 5, אז הוא לא יכול לעשות עכשיו עם מכה ד' 6, מלכה מכה ד' 6, בגלל איום מת בד' 8, ואם צריח ד' 7, אז מלכה מכה ג' 6. והלבן זוכה. אז בעמדה הזאת השחור כבר חייב לעשות מסע לא נעים כמו וו 6, שסוגר לו את הרץ בזין 7, וההמשך יכול להיות רץ אי 3, צריח ד' 7, פרש ד' 2, מלכה מכה ג' 3, צריח ג' 2, מלכה ד' 3, מכה ב' 7, צריח מכה ומלכה ג' 1, ונעצור בעמדה הזאת. שחור כרגע ביתרון של שני רגלים, אבל היתרון החומרי הזה לא יחזיק מעמד. ג' 5 נופל במסע הבא כנראה,
ואחריו ייפול כנראה ג' 6, יהיה פה שוויון חומרי, אבל לא שוויון עמדתי, הכלים השחורים לא מאורגנים טוב, זה ששחור נאלץ לעשות ו' 6 ולסגור לו את הרץ, זה מקשה מאוד על התאום בין הכלים שלו, המלך שלו לא לגמרי בטוח, וזו בהחלט עמדה קשה לשחור. עכשיו, אלו היו הסכנות שגלפנד עמד בפניהם, אבל בעמדה הזאת הוא מצא את המסע החזק ביותר, פשוט חזר עם המלכה ל-א5. למה ל-א5? כי פה היא מגינה על נקודות החשובות, שתכף נראה שהן מאוד חשובות, ג7 וד8. ענן שיחק ד6, כמו שראינו לפני זה, ועוד מסע מאוד חשוב, צריח א7. שוב, המסע היחיד שבולם את ההתקפה של הלבן. הבעיה של השחור היא שלא כדאי לו להצריח, כי הלבן ישחק דלת מכה A7, צריך איכשהו להגן על A7, אבל אם הוא מנסה מלכה דלת 8, זה מאוד פסיבי, לבן עושה A5 עם עמדה חזקה מאוד. צריח א7 זה הרבה יותר טוב, משלב את הצריח במשחק כדי להגן על A7 ואו לבוא לדלת 7, ובינתיים המלכה נשארת אקטיבית ב-א5, ובבוא הזמן היא אולי גם תלכוד את ג3. ענן שיחק עכשיו רד זין 5, פה היו עוד הרבה אפשרויות שאני לא רוצה להיכנס אליהן, אבל כנראה בכל מקרה השחור מצליח להגן. לדוגמה, דלת מכה 7, צריח מכה 7, רץ ו4, צרכה, רץ דלת 6, נדמה כאילו הלבן זכה בטיב, אבל זה לא ככה, כי השחור עושה צריח דלת 7, ויש לו עמדה טובה. אוקיי, אז בואו נראה את המשך המשחק אחרי מסע הגנה החזק של, ענן, של גלפנד, צריח א7, רץ זין 5, ה' מכה דלת 6, מלכה מכה דלת 6, במבט ראשון זה נראה מאוד מפחיד, המצב הזה של המלכה והרץ שחוסמים את המלך השחור, נראה שיש פה סכנת מת, אבל גלפנד חישב הכל בצורה מדויקת, צריח דלת 7, מלכה מכה ג' 6, אין ברירה, ועכשיו עוד מסע מפתח, מלכה לג' 7. והלבן צריך להחליט עכשיו, לבחור או להחליף מלאכות, ואז ההתקפה שלו מסתיימת למעשה, או ללכת אחורה ל-א4, ואז פשוט שחור עושה הצרכה, וגם כאן ההתקפה מסתיימת. אז ברגע זה, ענן דווין שכל ההכנה שלו בפתיחה לא השיגה שום תוצאה, גלפנד בשחור בלם לגמרי את ההתקפה, השיג עמדה עם שוויון חומרי ויתרון קל של זוג רצים, ועכשיו ענן צריך לחשוב איך לעשות פה טקו. למזלו, העמדה של הלבן עדיין לא כל כך גרועה שצריכה להפסיד, ועדיין במשחק זהיר אפשר להשיג בלבן טקו. אז מלכה מכה ג' 7, צריח מכה ג' 7, רץ ו4, צריח ב' 7, שחור חותר לעוד חילופי כלים שיקרבו אותו לסיום, שבו יבלוט יותר יתרון זוג הרצים. אז ענן סירב להחליף, צריח ג' 2, הצרכה, רץ א' 6, צריח, רץ ד' 6, צריח א' 8, ועכשיו אם הלבן לוקח ב-A 5 ונותן לשחור לקחת ב-A 4, אז העמדה נפתחת עוד יותר, מה שמחזק עוד יותר את הרצים השחורים. ענן שיחק פה מסע מדויק, פרש דלת 2, הוא מגן על הנקודה ה-4, לא נותן לשחור לקחת את החייל הזה, ומצד שני הוא מאיים על ג' 5. עכשיו, פה אפשר היה לשחק המשך מעניין של הקרבת רגלי, זה מה שהמחשב הציע לפחות, א' 5, רץ מכה ג' 5, א' 4, קרבת רגלי לא כל כך ברורה, שאין ספק שלשחור יש פה משחק מאוד מעניין, רגלי מנסה להתקדם, זוג הרצים תומך בו, אבל גלפנד כנראה לא רצה להיות הרפתקן בשלב הזה של הדוקרב,
הסתפק במה שהוא השיג ושיחק מסע יותר פשוט, וו 5, שואף לפתוח את העמדה לרצים, אבל הנד מסרב, וו 3, וו מכה 4, פרש מכה 4 ורץ וו 5, כאן גלפנד הציע לענן טקו, המשך סביר יכול להיות רץ מכה ג' 5, רץ מכה ב' 4, וו מכה, צריח מכה, עכשיו נגיד רץ ב' 4, ונראה שפה יש שוויון מוחלט, שוויון חומרי, בקרוב נראה שיוחלפו גם החיילים א' 6 וג' 3, וישאר פה טקו מוחלט, אז בנקודה הזאת שני הצדדים הסכימו לטקו, אז למרות שהמשחק היה די קצר ללא הכרעה, ללא ספק היה לנו מאבק מאוד מעניין מבחינה תיאורטית, ואין ספק שגלפנד הראה שהוא בכושר טוב, שבעמדה לא קלה על הלוח הצליח למצוא את כל המסעים המדויקים, מסעי ההגנה המדויקים, מלכה מכה א' 2, מלכה א' 5 וצריח א' 7, ולנטרל את היוזמה של הנאנד, וזו התחלה טובה מאוד לדוקרב לבוריס, מחר הוא ישחק בלבן, ונראה מה הוא הכין לענן בכלים הלבנים.